שלום למר סופיאן אבו זיידה לשעבר השר לענייני אסירים ברשות הפלסטינאית. שלום שלום, מה שלומך? בסדר, מזמן לא שמעתי אותך ואני מתנצל על הקול שלי, אני קצת מקורר היום. סלמתק, סלמתק. לסלמק, לסלמק. מה נשמע שם אצלכם ברשות? אנחנו ברשות בסדר. אנחנו בסדר. אבל מה, אנחנו הישראלים, ספטמבר, ספטמבר, מה יהיה בספטמבר? מה יהיה בספטמבר? בספטמבר הפלסטינים יבקשו מהאום הכרה בפלסטין כחברה באום. והצעד הזה הוא בא אחרי הכישלון של המסע ונתן שנמשך יותר מ-20 שנה. הפלסטינים לא יכולים לנהל מסע ומתן ועוד מסע ומתן ועוד מסע ומתן, והם גם מצד שני לא רוצים שום סוג של אלימות, והם רוצים להמשיך וללחם למען הזכויות שלהם בצורה לא אלימה. אחד הצורות של מאבק היא ללכת לאום. זה האום שהקים את מדינת ישראל, האום שהחליט ב-48 על הקמתם של שתי מדינות או חלוקת הארץ. אז אנחנו אחרי כל הכישלון של התהליך המדיני הולכים לאום, לא הולכים למלחמה, זה לא טוב. להפך מצוין. מר סופיאן, אני רוצה לשאול אותך שאלה שבטח הרבה מאוד ישראלים שואלים: מה זה אומר ברגע שאתם מכריזים על מדינה והאום מכירה? מה זה אומר בשטח? לא, אנחנו לא מכריזים על המדינה. אנחנו לא מכריזים על המדינה, זה הטעות. אנחנו הולכים לאום לבקש ממנו להכיר ולקבל את פלסטין כחבירה באומות המאוחדות עכשיו, ואחר כך אנחנו נבקש מהאום לממש את ההחלטה שלו ולעזור לנו לקבל את האדמה שלנו. ההחלטה היא על הגבולות של 67. אנחנו לא דורשים לא מחיקה של מדינת ישראל, לא העלמותה מהעולם, לא גירוש היהודים וזריקתם בים. אנחנו פשוט מבקשים לחיות במדינה משלנו, ואנחנו נבקש מהאום לעזור לנו להשיג את המטרה הזאת. מר סופיאן, אתה חבר ביוזמת ג'נבה. ביוזמה כמעט הכל סגור ומסוגר. וחלק במסעים ומתנים גם כן, אנחנו יודעים איזה ערים אפשר להחזיר, איזה ערים אי אפשר להחזיר. היוזמה הזאת היא לא מקובלת עליך? לא, אני לא. קודם כל, יוזמת ג'נבה היא לא יוזמה ישראלית. היא לא יוזמה של ממשלת ישראל. אז אני יודע. היא לא יוזמה. היוזמה הישראלית היא מקובלת עליי, מקובלת עליך, מקובלת על חלק מהפלסטינים, מקובלת על חלק הישראלים, חלק מהישראלים. זה לא הבעיה. זה לא הבעיה. הבעיה שמדינת ישראל, הממשלה שלך, שמייצגת אותך, היא עדיין לא יכולה לקבל החלטה קטנטנה. לא גבולות, לנהל מסע ומתן על הגבולות. אנחנו מתווכחים היום כמה שנים, כמה חודשים, האם ממשלת ישראל בשלה לנהל מסע ומתן על הגבולות. לא על זה שאנחנו מתווכחים שעל הגבולות 67 או על הגבולות 48, אלא עצם העובדה שמר נתניהו, ראש הממשלה שלך, לא מוכן לנהל מסע ומתן על הגבולות. אז מה אתה רוצה ממני שאני אעשה? הוא מוכן, אתם מעמידים תנאים של הקפאת הבנייה? אתם מעמידים תנאים של הקפאת בנייה? זה לא תנאי, חביבי. זה לא תנאי. הקפאת הבנייה זה חלק מהסכמי השלום. לא לשנות את התנאים בשטח, את העובדות בשטח. לא לגזול עוד אדמות מהפלסטינים ולבנות עליה. הרי איפה תקום המדינה הפלסטינית? אם אתה בונה עכשיו, ואתה מנהל אותי מסע ומתן, על מה? אנחנו, יש לנו ויכוח על הבית, על אותו בית, ואתה אומר כן, אני מוכן לנהל אותך מסע ומתן, ואתה ממשיך לבנות עוד קומה ועוד קומה ועוד קומה. אז איזה מין מסע ומתן? מנהלים מסע ומתן, קודם כל מפסיקים כל מה שיש, משאירים ומתחילים.
לנהל מצב ומתן. אז זה לא, זה לא תנאי, הפלסטינים לא מה, דווקא נתניהו שמעמיד את תנאי. מר זידן, הרי יש חילופי שטחים, מדברים גם על חילופי שטחים. זאת אומרת, בעיר שכבר קיימת ובונים בה, אתם יכולים לקבל שטח ממקומו? תראה, חילופי השטחים הם לא נועדים להחליף את שטח של בית אל ועופרה בשטח בחלוצה. חילופי השטחים מיועדים, והכוונה שלהם לגושי ההתנחלויות. אי אפשר לנהל מדינה ולהקים מדינה כאשר יש בתוכה את עופרה ויצהר ובית אל. זה לא מדובר על זה, זה שטיות. חוץ מזה, אם אתה לוקח את כל הגדה המערבית ואתה בונה את התנחלויות, איפה להקים את המדינה הפלסטינית? איפה להקים אותם? בלעריש? נלך לשם, למשל. נלך לסיני. מר סופיאן, אני רוצה לסיים את הרעיון שלנו בשאלה. ביום ראשון הקרוב, יום הולדת של גלעד שליט, שכבר שש שנים בכלא, אתה לא תקרא לחמאס לעשות איזה מערוף ולעשות כמה? אני גם קורא לחמאס וגם קורא לנתניהו לעשות מערוף, לא למשפחת שליט, אלא לעשות מערוף גם למשפחת שליט וגם לעם הפלסטיני וגם לעם בישראל, שיסגרו את עסקת חלופי האסירים ויגמרו את הסיפור. סופיאן אבו זיידן, תודה רבה, ונשאלה להתפלל שנגיע לשלום ולמסע ומתן לפני ספטמבר. תודה רבה, שלום. מהסלם, יחביב.